הראשונה, הרצאה הראשונה של פרופסור יעל חנין. יעל תדבר על בעברית, מדידה חשמלית של רגשות. בסוף ההרצאה אני מבין שכל אחד ילך וימדד, נכון? ואז הוא יקבל סקור. בפעם הבאה. אוקיי, תודה. טוב, אז אני שמחה מאוד להיות פה. אני רק מתנצלת מראש על הקול הקצת צורמני. עוד יש, מסתבר שיש עוד וירוסים חוץ מקורונה. וכמו בהקדמה של משה, אז באמת הנושא של, באמת אחד הדברים שאני, המרכזיים שאני אדבר עליהם, זה הנושא של הבעות פנים. והתקופה של הקורונה באמת לימדה אותנו כמה זה חשוב. אתם תראו שזה בעצם תחום מחקר מאוד מאוד חשוב, שמשלב הרבה מאוד נושאים. לפני שאני אגיע אליו, אני רק אתחיל בקצת היסטוריה, גם בשביל לחשוף אתכם לתחום שאנחנו עוסקים בו, וגם כי אני חושבת שזו היסטוריה די מרתקת של לא רק של התחום הספציפי הזה, אלא בכלל של הרבה דברים במדע. אני באה מהעולם, אני גדלתי בפיזיקה, יש לי PhD ב-Solid State Physics, אני היום עוסקת בממשקים עצביים, ורואה את עצמי כפיזיקאית שימושית, לא יודעת אם זה, עוסקת בפיזיקה שימושית, וחלק מה, אני חושבת שהמטרה גם בהרצאה הזאת זה לחשוף אתכם לצורת חשיבה של מה זה בכלל אומר, מה זה אומר לעשות מחקר בהנדסה. לא תמיד אנשים מבינים את המשמעות, זאת אומרת, הנדסה זה נשמע כמו משהו טוב, תבנה לי משהו. אז אנחנו לא כל כך בונים לאנשים משהו, לפעמים זה גורם לנו למצוא את עצמנו בכל מיני סיטואציות מוזרות. אז ההיסטוריה של התחום שאני עוסקת בו, קודם כל התחום נקרא ממשקים עצביים, יש לזה כל מיני שמות, היום אוהבים את המושג של brain machine interfaces, יש כל מיני מושגים, מתחיל די בהתחלה. אתם מן הסתם כולכם מכירים את הסיפור המפורסם של גלואני. אולי מה שלא כולם יודעים, זה שהייתה שם היסטוריה דווקא מאוד מעניינת ודי משעשעת. גלואני היה פיזיולוג, והוא היה עסוק בלנתח רגליים של צפרדעים במקרה הזה, ותוך כדי המניפולציות הוא ראה טוויצ'ינג. זאת אומרת, אם לכם אולי בטעות לימדו אתכם שהוא הפעיל חשמלית רגליים שרירים, אז, או מדד שרירים, הוא ממש לא עשה את זה, הוא היה עסוק בלנתח. אבל אם אתם יכולים לראות חדי העין שבכם ובכם, תשימו לב שהוא השתמש ב, זה לא בדיוק היה הדבר המקורי שהוא השתמש בו, אבל מה שאתם רואים פה בציור זה, זה סקלפל נאמר, או שבנוי משתי מתכות שונות. ובפועל מה שקרה זה שבלי להבין כל כך מה הוא עושה, הוא בעצם בנה בטריה. זו הבטריה הראשונה. הוא בנה בעצם תא אלקטרוכימי שבאמצעות מגע בין שתי מתכות בתמיסה איונית, הוא הצליח לגרום לטוויצ'ינג הזה. ובו מתחיל המון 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 מדע. מי שעשה את העבודה המדעית היה וולטה, שזה שם שבטוח כולם מכירים. הסיפור אבל היפה היה שוולטה לקח על עצמו להבין מה שגלואני לא כל כך הבין, עשה את העבודה, ותוך כדי העבודה פיתח את העולם של הבטריות, שאנחנו יודעים שעד היום זה תחום שבמובן מסוים הבסיס שלו לא השתנה הרבה, אבל זה תחום עם המון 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 פעילות ועוד המון אתגרים טכנולוגיים, תחום מאוד מאוד חשוב. זו הבטריה, התאים שוולטה בנה. ועוד סיפור היסטורי שאולי הרבה לא יודעים, או כמעט אף אחד לא יודע, זה שאתם יודעים שמדענים פעם היו הרבה יותר מולטי-דיסציפלינרים ממה שמקובל היום. לא היה כל כך הפרדה לתחומים, כי התחומים לא כל כך נפרדים, דברים די מדברים אחד עם השני. וולטה ידע לא רק על הניסיונות שגלואני עשה, אלא ידעו שיש קשר בין המערכת
של הגוף לבין חשמל, זאת אומרת, זה בעצם מה שגם גלוון נראה ואחרים, וכבר וולטה, כשיש לו כבר כלים הרבה יותר מתוחכמים ממה שיש לגלווני, הוא ביומן שלו מתאר את הניסוי הבא, הוא לקח אלקטרודה, וסתם שתי אלקטרודות, אבל אחת מהן הוא שם באוזן, אוקיי? וחיבר את זה לבטריה שלו, ומה שהוא הצליח לשמוע זה כל פיקפוק שהזכיר לו, זה בצרפתית, תרגום של תרגום של תרגום, משהו שהזכיר לו ביאבוע של מרק, אוקיי? מה שהוא בנה בעצם כבר לפני די הרבה שנים, זה את השתל, זה לא בדיוק שתל, אבל בעצם זה את הרכיב, ה-Brain Machine Interface, אולי הראשון, החשמלי, מבוסס על בטריה, שמעביר מידע למוח ששקול למידע אודיטורי. עכשיו זה נכון שזה הפיקפוק של רע, שדומה לפיקפוק של מרק רותח, לא בדיוק, קשה לקרוא לזה בדיוק טכנולוגיה, אבל זה היה בעצם נקודת, אחת הנקודות כנראה, אולי הראשונה, אלא אם כן הסינים יוכיחו שהם עשו את זה 3,000 שנה לפני, שזה בדרך כלל, ממש מנקודה סינגולרית, שאנחנו יכולים להגיד שהנה נבנה ממש, וזה הרבה מאוד שנים. בין זמנו של דרווין, שעוד מעט ייכנס גם הוא לסיפור, במאה ה-19 כבר, יש כמובן הרבה מאוד שלבים בדרך, דושן מאוד מפורסם, יש גם מחלה דושן, יש גם חיוך דושן, שאנחנו נדבר עליו בהמשך, תסתכלו פה, אתם רואים מה הוא עושה? הוא מפעיל מתח חשמלי, נותן פולסים חשמליים, זה היה כנראה נבדק החביב עליו, היו עוד כמה, רוב התמונות הם, זה אחד המדענים הראשונים שהשתמש בצילום, דרך אגב, כשיטה מדעית, דרווין מאוד התרשם מזה, זה מאוד מאוד הרשים אותו הקונספט, אתם יודעים, עד אז מדענים גם היו צריכים לדעת לצייר, מאוד מאוד עזר. דושן, המטרה שלו בהפעלה חשמלית זה לא היה לענות פציינטים, מה שהוא חשף זה בעצם המשכה של הרעיונות המאוד מאוד קרוד של גלווני, זה איך באמצעות הפעלה חשמלית אנחנו מפעילים שרירים מסוימים, ובעצם הוא כבר התחיל לדבר על הנושא של הבעות פנים. מה שהוא מייצר פה זה הבעות פנים מלאכותיות, שלא נוצרו מתוך רגש, אלא מתוך הפעלה חיצונית של השרירים. הוא יכול היה לעשות את זה, ואתם גם יכולים לעשות את זה בבית, ואתה לא, כאילו, אתם יכולים, אולי כדאי לעשות את זה בשיקול דעת, להפעיל באמצעות הפעלה חשמלית, באמצעות פולסים חשמליים, נקודתית, שריר שריר, ולייצר הבעות פנים שונות. אז בואו נמשיך בסיפור, זה רק ככה עוד איש, הרבה אנשים לא מכירים את פה, לא פחות קשור לסיפור שלנו, קצת קשור לנושא של רגשות, כעיקרון שתלים עצביים זה גם תחום מאוד ישן, כבר בשנות ה-60, דלגדו היה חוקר אמריקאי מרקע ספרדי, בנה שתלים כבר implantable לחלוטין, שאפשר להכניס אותם למוחות, הוא ניסה להתמודד עם בעיה של ריסון של אגרסיות, ומה החוקר מרקע ספרדי שמטפל באגרסיות, מה ההדגמה הכי טובה שהוא יכול לעשות. עוד פעם, מדענים לא רק ידעו פעם לצייר, לא רק היו מולטי-דיסציפלינרים, גם היו די אמיצים. מה שהוא עושה פה זה פר עם שתל שיושב במוח, מדרבנים את הפר להוציא את האגרסיות, ואז כשהפר מסתער עליו, קצת קשה לראות פה, יש סרטים ביוטיוב, זה מצולם, הוא מפעיל את הסטימולציה החשמלית, והפער נרגע, אוקיי? זה הוא? זה הוא, כן, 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 זה הוא. ואולי דוגמה אחרונה ככה בהיסטוריה הזאת של התחום הזה, זה כבר דוגמה, טכנולוגיה שפותחה בשנות ה-80, כבר שתל מסחרי, מושתל במאות אלפים,
משנה את החיים של מאות אלפים, זה הקוקלר אימפלנט, זה כבר משהו שאולי חלקכם מכירים, או מכירים אנשים מאוד מאוד נפוץ. הוא לא היה מהנדס, דרך אגב גם דלגדו לא היה מהנדס, אנשים שבאו מהעולם של הרפואה. זה שתל שמושתל ממש בתוך האוזן, ובאמצעות סטימולציה חשמלית, עושה מה שוולטה עשה כ-200 שנה לפני, אבל בצורה כבר הרבה יותר מתוחכמת. זאת אומרת, הדבר הזה כבר יש בו מיקרו-אלקטרוניקה, יש בו את הקליטה של הכל, יש את הסיגנל פרוססינג בשביל לחלק את זה לתדרים, וסטימולציה חשמלית, ככה שכל הדבר הזה עובר למוח. אז עכשיו בואו נחזור לרגשות. אז פרופסור קלארק פה מחייך, ואתם יכולים לראות, פעם הראיתי תמונה דומה לזאת, ושאלתי את הקהל למה הוא מחייך. אז הם אמרו, כי הוא מחזיק את הנכדה. אבל זו לא הנכדה שלו, אתם רואים שיש לה פה מין בקפק, זה ילדה אחרי השתלה של קוקלר אימפלנט. אוקיי? אז הוא מחייך מאושר, אבל השאלה אם זה אושר של גאווה, זה אושר של ג'וי, זה אמפתיה עם הילדה. רגשות זה נושא מאוד כבד, אני לא יודעת אם יש פה אנשים מפסיכולוגיה, אבל רגשות באופן כללי זה נושא מאוד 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 מורכב, גם מבחינה פילוסופית ובטח מבחינה מתודולוגית. אז אני לא הולכת לדבר על רגשות, אני הולכת לדבר על משהו, לא יודעת אם יותר פשוט או יותר מסובך, אלא אני רוצה לדבר על facial expressions of emotions, מה שבעצם מסתתר לנו מאחורי המסכה, ובעצם על השאלה מפרספקטיבה הנדסית, האם, זאת אומרת, מה שאנחנו יכולים לתרום לדיון הזה, האם facial expression זה באמת שפה? כי זה מאוד מאוד מתבקש, מאוד אינטואיטיבי, לחשוב על facial expressions כעוד סוג, עוד נדבך, כשפה. וזה לא לגמרי ברור ומובן מאליו שאנחנו באמת צריכים את זה. זאת אומרת, אפשר לחשוב למה בכלל בני אדם עם שפה כל כך מפותחת, למה הם צריכים עוד מין שפה כזאת של הבעות פנים. והאם אנחנו היום באמת משתמשים בזה כשפה, האם זה אולי היה שפה לפני שהייתה לנו את השפה המדוברת, איזה חלקים, וזה די אינסופי. בוא נלך לבסיס. אז קודם כל, אם אנחנו מסתכלים לא רק מתחת למסכה, אלא ממש מתחת לאור, אז שרירי פנים, יש לנו הרבה מאוד, יש לנו 43 שרירים, המספר האי-זוגי נובע מזה שיש לנו שריר אחד ענק מסביב לפה, וכל השאר בדרך כלל סימטרי, לא תמיד, אנחנו יודעים שסימטריה זה נושא מאוד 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 חשוב, בטח משיקולים אסתטיים, אבל לא רק, כי אתם יודעים למשל שאנשים שמחייכים בחיוך כזה לא סימטרי, הרבה פעמים יש לזה קונוטציה של מין לגלוג, כל מיני, ודרך אגב יש תיאוריות שלמות על הדברים האלה, אבל כעיקרון יש 43 שרירים בדרך כלל. בניגוד לשרירי גוף אחרים, השרירים של הפנים הם מאוד מאוד נקודתיים, והם שולטים בפעולות, בתנועות מאוד מאוד מסוימות. זה לא אומר שאתם יכולים להפעיל אותם בצורה נקודתית ובצורה נפרדת עצמאית, או בצורה רצונית. זה באמת שאלה מאוד מאוד גדולה, כמה חלק, מה חלק מההפעלות הן רצוניות, אלה הפעלות הן לא רצוניות. אנחנו גם שם יש תילי תילים של תיאוריות, יש הבעות פנים שנקראות מקרו אקספרשן, שזה הבעות פנים שהן באמת ארוכות, גדולות, רואים אותן, יש עולם שלם של מיקרו אקספרשן, זה הבעות פנים, או ליקט אקספרשן, זה הבעות פנים שאנחנו בעצם מנסים לעצור אותן, להחניק אותן, כמו רגשות וכמו מחשבות באופן פוקר פייס, אם אתם רוצים. עכשיו, הבעות פנים, מעבר עניין הברור היומיומי שלנו בהבעות פנים, זה משהו שמופיע בהמון המון המון תחומי תוכן מחקריים, רובם מאוד מאוד חשובים ומאוד מאוד יומיומיים. מנושא של דיספשן כמובן, של איך אנחנו חושפים או לא חושפים את מה שאנחנו מרגישים,
facial masking זה תופעה שמופיעה בהרבה מחלות נוירולוגיות. זה מופיע בפרקינסון, זה מופיע באלצהיימר. אנשים, פשוט, זה מופיע גם בצורה, מכיוון אחר, אחרי הזרקות של בוטוקס. אנשים לא מביעים הבעות פנים. הבעיה היא ש... וחלק מהאתגר המחקרי מאחורי הבעיה הזאת זה איפה הבעיה נמצאת, זו בעיה מוטורית או שזו בעיה קוגניטיבית, שאנשים לא מבינים את הסיטואציה החברתית או לא מבינים את הסיטואציה הקוגניטיבית, שזה משפיע על הבעות פנים שלהם, וזה משהו שמאוד מאוד משפיע על ה-well-being של חולים. ב-ALS יש הפעלה לא רצונית של out of context, אנשים out of context צוחקים או מחייכים, שזה גם משהו שיכול לייצר קושי חברתי עצום. בסכיזופרניה יש פערים בין הבעות פנים של אנשים נורמליים לסכיזופרנים, בדיפרשן, בסושיאל אנזייטי, בהמון המון המון תופעות קליניות, פסיכולוגיות, פסיכיאטריות, רואים את הדברים האלה. כך שזה נושא מצד אחד מאוד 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 חשוב, מצד שני מאוד מאתגר. אז טיפ טיפה על ההיסטוריה של התחום הזה, אז אתם כבר זוכרים את התמונות האלה, אז אתם רואים פה כבר שתי דוגמאות, למרות שהן אולי לכאורה נראות מאוד דומות, הן לא בדיוק אותו דבר. זאת אומרת, מה שדושן, אחת הטענות שלו, וזה עוד דבר שנקרא על שמו, זה חיוך דושן. דושן אמר משהו מאוד פשוט. אפשר להפעיל חיוך על ידי הפעלה של מה שמושך את השפתיים. אפשר להפעיל חיוך גם על ידי משיכת השפתיים, וגם על מה שמושך פה את העיניים. הטענה שלו זה שיש בעצם שני סוגים של חיוכים, שזאת משהו מאוד אינטואיטיבי. יש את החיוך שאנחנו עושים כשאנחנו ככה, אפשר לקרוא זה חיוך אמריקאי או fake smile, ויש את ה-genuine smile, שזה תחשבו כשאני תמיד בסיטואציות כאלה של צילומים וזה, וכאילו, אז פשוט לדמיין משהו טוב, משהו טוב, משהו טוב, ואז אתם כאילו מחייכים מבפנים. יש עוד פעם המון המון עבודות בפסיכולוגיה על איך, איך שאתה מחייך משפיע על באמת על ההרגשה שלך. זה די אינסופי, אבל זה ממש דושן סמייל, זה ההבדל בין חיוך אמיתי לחיוך מזויף, הולך ל-1850, אמרנו המאה ה-19. אבל הזכרתי את דרווין, איך דרווין נכנס לסיפור. לדרווין היה הרבה מאוד עניין בנושא של הבעות פנים, ובכלל הבעות של רגשות בכלל. אתם יכולים לשאול את עצמכם למה, איך הוא נכנס לסיפור הזה. אז הוא נכנס לסיפור הזה בספר מאוד חמוד, מאוד קרי, מאוד מומלץ, נקרא The Expression of Emotion in Men and Animals, מאוד לא פוליטיקלי קורקט, היום בטח היו קוראים לזה Emotions in Women and Animals, אבל משהו... קיצר, שם אחר. אבל מה שהוא עושה, זה ממש כמעט ספרון, הוא מחבר את עולם הרגשות, לא רק, קודם כל, בין בני אדם בכלל, הופך את העולם של הרגשות למשהו אוניברסלי, שזה כבר דבר מאוד מאוד בסיסי וחשוב בכל התפיסה של האבולוציה, שאנחנו כולם אותו דבר. זאת אומרת, הוא מתאר מכתבים מקולגות או ממיסיונרים בהודו, שמדווחים שגם הודים מסמיקים, שגם שחורים מסמיקים, מגוון כאלה של אנקדוטות, אבל הוא גם מחבר אותנו לחיות בדרך שבה אנחנו מבטאים את הרגשות. זאת אומרת, שאנחנו צועקים, אז אנחנו עושים משהו כזה, שזה נאמר מקביל למה שנחש עושה כשהוא מנפח את עצמו. שכלב סומר את השערות, וככה הוא עובר הרבה מאוד דוגמאות, ובעצם מראה עוד מין נדבך שהוא פחות קומוניקטיבי, אלא יותר ככה בסיסי, לא נשלט, לא רצוני, שקיים בכל אחד ואחת מאיתנו.
אז הטענה הייתה בעצם טענה של דרווין, שבתוך שהבעות פנים זה לא רק עניין של שפה, אלא היא שפה אוניברסלית, והיא כוללת בתוכה רשימה של הבעות פנים שמייצגות רגשות. עכשיו, אם אתם מסתכלים על הכתיבה של דרווין, במיוחד בספר הזה, אתם תראו שהיא מאוד מאוד אנקדוטלית. הוא הסתכל על הילדים שלו, הוא קיבל מכתבים, זה לא כמו שעושים מחקר היום, ששמים 80,000 איש באותו ניסוי, מבוקר, עם סטטיסטיקה, ולכן הנושא לא היה בדיוק, לא קיבל בדיוק את הצ'ק מבחינה מדעית, והיה סוג של מחוץ לקונסנזוס עד שנות ה-60 של המאה ה-20, חוקר אמריקאי בשם פול אקמן בעצם אמר, בוא ניקח את השאלות האלה, את הנושא הזה, ובוא נבדוק אותו מחקרית. ומה, אחד הדברים שהוא עשה, הדברים הראשונים שהוא עשה, הוא פעיל עד היום, ועד היום הוא ממשיך לחקור את התחום הזה, זה ללכת לפאפה ניוגיני, באזורים שהיו אז עוד practicing cannibalism, לא יודע איך להגיד את זה, קיצור, עוד אכלו אנשים לארוחת לא צמחונים במיוחד, מנותקים לחלוטין מהעולם המערבי או כל בעצם כל השפעה חיצונית, ככה שגם מבחינת שפה היה לו מאוד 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 קשה לתקשר איתם, היה צריך איזה שתי רמות של תרגום, מנותקים, הכי מנותקים שאפשר, ודרך רעיונות, זה לקח לו כמה שנים, כי בגלל שהיה לו כל כך קשה לתקשר איתם, אז היה לו קשה לתקשר איתם, אז היה צריך למצוא מתודולוגיות של איך לתקשר איתם ולהבין בצורה יחסית אובייקטיבית, שמה שהוא שואל אותם זה התשובות שהוא מקבל, בסופו של דבר הוא פיתח איזושהי מתודולוגיה שמנה הוא הסיק את המסקנה הבאה, שבעצם יש שבע הבעות פנים של רגשות אוניברסליים, זאת אומרת שיש שבע רגשות אוניברסליים עם הבעות פנים. הטענה הזאת היא, זו טענה שבעצם עד היום נמצאת בסוג של מחקר, ולא רק בסוג של מחקר, אלא גם עם הרבה מאוד ביקורת ועם הרבה מאוד סימני שאלה. ומה שמסבך דברים עוד יותר, זה שלא רק מה שאני הראיתי לכם כאן, הרשימה הזאת היא של תחומים, בעיקר מעולם הרפואה, שבהם, בפסיכולוגיה, שבהם הנושאים של רגשות מאוד מאוד מעניינים, יש עוד תחומים, למשל התחום של שיווק, תחום של החלטות, זה תחומים עם הרבה מאוד כסף, נושא של well-being, זה נושא עם המון המון כסף, ומה שקרה לאורך השנים זה שהתחום הזה של רגשות, מעבר לעצם זה שהוא מרתק ומעניין מבחינה מחקרית, הוא גם נהיה נושא מאוד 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 אפליקטיבי ומאוד שימושי. אקמן כאמור מאוד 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 פעיל, הוא בנה אטלס של הבעות פנים, הוא בנה לאורך השנים קורסים, אתם יכולים לעבור קורס ולעבור הכשרה בזיהוי פנים, המון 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 עבודה. ומה שאני רוצה לתאר לכם זה בעצם איך בתוך הסיפור הזה נכנס מחקר מודרני בהנדסה, מה האתגרים ומה אנחנו עשינו. אז בעצם משנות ה-60, שנות ה-70, שהתחילו לעבוד על השאלות האלה, הבעיה הראשונה או האתגר הראשון שהיה צריך לפתור, זה איך מייצגים בצורה מתמטית הבעות פנים. כי מה שאקמן עשה, אמנם היה יותר כמותי מדרווין, אבל בסופו של דבר היה מאוד מאוד איכותני. יש תמונות, יש זה, זה זז קצת פה, זה קצת זה, זה חיוך, זה זה. הדבר הראשון שחייבים לעשות, זה ייצוג מתמטי. בייצוג מתמטי, יש שני כיוונים שאפשר ללכת אליהם. כיוון אחד זה כיוון, וזה הכיוון שאקמן בחר, וזה כיוון שהרבה מאוד אנשים פעילים בו, והוא מאוד מאוד מתבקש, והוא רוכב על המון
פעילות שנעשית בשנים האחרונות בתחומים של computer vision ושל עיבוד תמונה, וזה עולם שנקרא facial units, action units, זה בעצם לקחת את הבעות פנים ולפרק אותם לתנועות מסוימות. אז אתם רואים, יש פה משהו שנקרא inner brow raiser. אין דבר כזה, אין חיה כזאת. זה דבר, כמו שבפיזיקה אנחנו אוהבים quasi particles, אפשר לקרוא לזה quasi muscle, בסדר? אין שריר כזה. אין שריר שנקרא, שהוא lip corner puller. אוקיי? וזה לא סתם שהם לא קראו לשרירים בשמות שלהם, משום שזה לא מה שהם עשו, והם עשו את זה בצורה מודעת לחלוטין. זאת אומרת, זה לא היה רק אקמן, היו עוד אנשים שפיתחו שיטות כאלה, ודרך אגב, עד היום מפתחים כל מיני שיטות, גם שיטות שמבוססות על machine learning, וכל מיני שיטות שונות ומשונות, איך לעשות יוניפיקציה, כי הרי אם בסופו של דבר דברים הם יוניברסליים, אז אנחנו צריכים גם שיטה יוניברסלית שמאפיינת את הבעות פנים של כולנו. עכשיו, למה לא למדוד את השרירים? כי עיקרון, מה שזז בפנים זה השרירים, ולכן הדבר המתבקש זה למדוד את השרירים. הבעיה היא שלמדוד את השרירים מאוד מאוד קשה, כי יש הרבה מאוד שרירים, הם די קרובים אחד לשני. השיטה הקונבנציונלית למדוד שרירים זה באמצעות, בצורה מדויקת, זה באמצעות מחתים שמכניסים אותם לתוך השריר, ככה שזה לחלוטין לא ריאלי. למדוד הבעת רגשות שבן אדם מחובר עם עשרות חוטים וקבלים וגם לא משהו. ולכן השיטה הזאת היא פחות או יותר הייתה השיטה היחידה עם כל המוגבלויות שהן אינהרנטיות וברורות מאליהן, זו הייתה השיטה היחידה שבעצם אנשים יכלו לעבוד. אז אנשים ניסו ועבדו עם השיטה הזאת, אנשים עובדים עם השיטה הזאת, שתי השיטות מאוד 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 מוגבלות, מתודולוגית. אוקיי, אז אני אסביר לכם טיפ על למה מדידה משרירים היא בעייתית, ואיך אנחנו, סוג של פתרנו את הבעיה, ואיך אנחנו יישמנו את זה לגבי הפנים. אז למדוד מהאור פעילות חשמלית של שרירים, זה אפשרי, אבל זה דורש, בדרך כלל באופן קונבנציונלי, זה דורש אלקטרודות שהן די מכוערות, ומאוד מאוד מקשות על המדידה. הן בדרך כלל די גדולות, הן מכוסות ג'ל מוליך, בשביל לאפשר את המגע עם האור, האור הוא מבודד, ולכן בסופו של דבר, יש לנו מעגל חשמלי למהנדסי החשמל שביניכם, שמעוות את הסיגנל, מנחית את הסיגנל, מייצר מלא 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 בעיות, ונוסף לכל הדבר הזה, יש לנו רעשים וחוטים, וקיצר, לא כיף. אנחנו פיתחנו כבר לפני, נאמר, 10 שנים, זה היה תהליך ככה של די ארוך, אלקטרודות שהן אלקטרודות רכות, ועושות מין אוברייד לכל האתגרים האלה שתיארתי לכם, ובאמצעותן אנחנו יכולים להקליט סיגנלים חשמליים שהם באיכות טובה, אפילו טובה יותר מהאלקטרודות הרגילות, שבעצם אין לנו את אף אחת מהבעיות שיש בשיטות הקונבנציונליות, ואנחנו יכולים להשתמש בהם להרבה מאוד אפליקציות באלקטרופיזיולוגיה, שזה גם שרירים, זה גם מוח, תזוזות עיניים, עוד הרבה מאוד דברים אחרים. אז אנחנו יכולים ליישם את זה, ואנחנו מיישמים את זה, אנחנו הקמנו חברה על בסיס הטכנולוגיה הזאת, אנחנו משתמשים בזה לניטור של שינה, לספורט, אני יכולה להראות לכם דוגמה אחת למשל, זה שתי אלקטרודות, זו כבר מערכת ויירלס, מערכת ישנה, יש פה חיפאים אולי, זה אמור להיות פרויד, יציאה 3 פעמים, דוד זה פה הבחור שעשה את המדידה הזאת, שם על עצמו את האלקטרודות האלה, במשך שעות על גבי שעות הדבר הזה יציב לגמרי, בעצם כל המגבלות שתיארתי לכם לקודם פשוט מתפוגגות, ואז מה שהוא יכול למדוד פה זה את הדיווש, את הפעולה של השרירים בזמן שהוא רוכב על אופניים בחוץ בלי שום, אין צורך במעבדה, אז אתם יכולים לראות פה את הרגל ימין, רגל שמאל,
את ה, במקביל את העלייה, כאן אתם יכולים לראות שהוא בירידה, אז הוא כבר לא כל כך צריך לדווש, זה מאפשר לראות סימטריה בין הרגליים, זה מאפשר לראות הרבה מאוד דברים. שכמו שאמרתי לכם בהתחלה, במנהרה אגבית כזאת, שרירי ידיים, רגליים ושרירי הפנים, זה חיות מאוד מאוד שונות. התנועות, זה נכון שהתנועות ידיים הן מאוד מאוד עדינות, אבל מבחינת המבנה שרירים, ההפרדה בין השרירים בידיים וברגליים היא מאוד נמוכה. זאת אומרת, אם תשימו, תמדדו את הפעילות של השריר הזה למשל כאן, אתם תוכלו לראות את כל הפעולות האלה. אוקיי? בפנים זה סיפור אחר לחלוטין, אתם ראיתם. זה שרירים מאוד מדויקים שאמורים להשפיע על פעולות מאוד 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 מסוימות. אוקיי? אז ברגע שיש לנו את הטכנולוגיה הזאת, שהיא גם ויירלס, והיא גם מאפשרת לנו לשים את האלקטרודות גם על הפנים, ואנחנו יכולים למדוד בעצם כל מדד אלקטרופיזיולוגי שאנחנו רוצים, אז אנחנו יכולים ליישם אותו כמובן להרבה מאוד דברים, אז אנחנו יכולים ליישם את זה, כשעניין שלנו, של הקבוצה שלי, זה בעיקר בתחום הנוירולוגי, פחות בנושאים של של ספורט, אבל בעיקר בנושאים של שינה, של cognitive evaluation ושל פיזיולוגיה מהפרספקטיבה הנוירולוגית. אז האפליקציה העיקרית שעסקנו בה בעצם בשנים האחרונות הייתה בנושא של הבעות פנים. אז בניגוד לעומת מה שהראיתי לכם קודם, במקום אלקטרודות עם ג'ל, עם חוטים, כל הבלגן הזה. עכשיו יש לנו אלקטרודות שבעצם אפשר לשים אותן בצורה מאוד מאוד קלה. מבחינה מכנית, הן גם מאוד מאוד דקות, אבל הן גם מאוד רכות, ככה שהן זזות עם האור, הן מאפשרות לבן אדם בעצם להביע, לבצע הבעות פנים או הפעלות של שרירים, בלי שהוא, די מהר אתה בעצם שוכח מזה ש יש עליך משהו, והדבר הזה מאפשר מהר מאוד למדידה חשמלית של הפעילות של שרירי הפנים. כשמה שאתם רואים כאן זה גרסה ברזולוציה נמוכה, אני אראה לכם קצת את האבולוציה, אתם תראו איך הרזולוציה הולכת וגדלה. אז איך נראה כזה, איך נראים סיגנלים כאלה? סיגנלים כאלה, ופה אני טיפה אתחיל לדבר יותר ויותר אל המהנדסים מתמטיקאים זה, bear with me. אז הסיגנל שאנחנו רואים ב-EMG, כמעט הסיגנל רואו, זה סיגנל כזה. זה מתח חשמלי, כפונקציה של הזמן, שאנחנו יכולים למדוד אותו, ואנחנו יכולים לפלטר אותו, יכולים לעשות לו סגמנטציה, יכולים לבחור כל מיני אלמנטים, ויכולים לעשות גם סיגנל פרוססינג. אנחנו לא קבוצה של סיגנל פרוססינג, אנחנו מיישמים אלגוריתמים, ואתם תראו איזה דברים מאוד נחמדים אנחנו יכולים לעשות, מאלגוריתמים שזמינים מעולמות תוכן קרובים. אז קודם כל, דבר אחד חשוב, זה שתמיד לאנשי סיגנל פרוססינג לא כל כך אכפת להם עם הדאטה מלוכלך, עם הדאטה מלוכלך זה אפילו אולי אתגר בשבילהם. אנחנו, מהמקום שאנחנו באים, מעדיפים להתחיל מדאטה נקי. אז מה שאתם רואים פה זה בעצם דאטה שמראה איך בן אדם, פה אתם יכולים לראות את הפעולות שהבן אדם עשה מחיוך וולונטרי, דיבור, תזוזות של ראש, תזוזות של ידיים, שבעצם מה שאנחנו רוצים לוודא, שאנחנו יכולים בסופו של דבר להגיע לסיגנל שנקי מכל הדברים האלה. אוקיי? שזה בעצם אומר שאנחנו יכולים להקליט את הפעילות החשמלית, גם בזמן שבן אדם זז, הוא לא חייב להיות מקובע. אוקיי, אז בואו נתחיל מרזולוציה נמוכה, ומה אנחנו יכולים לראות. אז ברזולוציה נמוכה זה די פשוט, אבל די מוגבל. כי כל מה שאתה יכול לעשות בגדול, זה להפריד בין הפעולה הזו שבדרך כלל משויכת או לריכוז, אם אתם עכשיו מנסים להבין מה אני אומרת או לא כל כך מסכימים איתי,
אבל זה גם פעולה שמרוכזת שקשורה להבעות, זאת אומרת של רגשות שליליים. זאת אומרת, אם תסתכלו על משהו לא נעים, אז ככה תעצרו שנייה, תסתכלו, אתם תראו שאתם קרוב לוודאי עושים את, את הפעולה הזאת. זה משהו שמשתתף גם בכעס, גם בעצב. חיוך לעומת זאת אמור להיות משוייך, אבל גם כן, להבעות חיוביות, וזה משהו מאוד מאוד פשוט שעשינו בהתחלה, כשבן אדם יושב ומסתכל על סרטים מסוגים שונים, או הוראות מסוגים שונים, ואנחנו מקליטים וקצת מנקים את הסיגנל ומפרידים בין הבעות חיוביות לשליליות. איפה זה חשוב? זה חשוב בעולמות תוכן שרוצים לראות מה אתם מרגישים בקונטקסט מאוד מאוד מסוים. זאת אומרת, רוצים להראות לכם נגיד סרט, ורוצים לראות האם אתם סרט פרסומת, רוצים לראות האם אתם מזדהים עם זה, או שאתם, הרגשות שלכם חיוביים או שליליים. זה מאוד מאוד מוגבל, זה לא... אבל בואו נלך לרמה יותר מורכבת. אז פה כבר מה שאתם רואים זה מערכת של 8 אלקטרודות בכל צד, של נבדק, שעושה פעולות מאוד מאוד מסוימות תחת הוראה. פה זה לעצום את העיניים, לכווץ את האף ולעשות חיוך. אוקיי? כשגם חיוך אנחנו יודעים, זה לא פשוט, זאת אומרת יש סוגים שונים של חיוכים ואנשים מחייכים בצורה שונה. הדאטה עצמו, עוד פעם ברמה הבסיסית, הוא רואים הפרדה. רואים שהפעולה הזאת היא נגיד שונה מהפעולה הזאת, היא שונה מהפעולה הזאת, אבל זה מאוד מאוד איכותני. אוקיי? עכשיו, אם אנחנו רוצים, וזה גם סובל מבעיה שאנחנו קוראים לה, נאמר בהנדסה, של קרוסטוק. מה זה קרוסטוק? אם יש לנו פה שריר חזק, שאנחנו מפעילים אותו מאוד, בצורה מאוד מאוד חזקה, אנחנו עלולים לראות את הפעילות החשמלית אפילו מאלקטרודה שתישב פה. לצורך העניין, דוגמה מאוד מאוד אופיינית, כשאתם מודדים כמעט כל אלקטרופיזיולוגיה, אתם תראו את הלב. הלב נמצא פה, אבל זה שריר ענק שפועל בצורה מאוד מאוד חזקה, זה סיגנל מאוד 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 גדול, והוא יכול לזלוג אפילו לפנים. הוא בטח יהיה בכל האזור התחתון של ה... כשאתם מודדים EEG, EEG יראה תנועות עיניים, יראה לב, יראה כל מיני דברים שונים ומשונים. אז... קרוסטוק זה בעיה נורא נורא גדולה, והיא עוד יותר גדולה כשאנחנו רוצים להגיע לרזולוציה של שריר בודד. אז מה אנחנו עושים? מה אנחנו יכולים לעשות? אז אנחנו, פה אנחנו בעצם הייתה הפעם הראשונה שהתחלנו להשתמש במשהו שעולם שנקרא ICA, זה Independent Component Analysis, או השם היותר גנרי זה Blind Source Separation. יש לכם sources, אוקיי? לצורך העניין אם עכשיו כולכם מתחילים לדבר ביחד, אתם לא תדבר, זאת אומרת, אם תדברו ביחד זה יהיה בעיה, אבל אם כל אחד ידבר עם זה שיושב לידו או לידה, אז בן אדם שיעמוד קצת הצידה, בעצם יש לנו במוח, יש לנו built in את היכולת הזאת. אוקיי? אנחנו יודעים להפריד בין מקורות, ויש אלגוריתמים מאוד מאוד יפים, מאוד פשוטים ליישום, שמאפשרים לנו לקחת מקורות, שהם עצמאים, הם חייבים להיות independent, כי אם הם dependent אז קשה לעשות את ההפרדה, אבל אם הם independent מבחינה סטטיסטית, אנחנו יכולים לעשות את הפעולה ההפוכה, ולקבל את בעצם את ה-sources, וזה מה שאתם רואים פה. זאת אומרת, התמונות שאתם רואים פה זה לא תמונות של איפה הייתה פעילות חשמלית חזקה. התמונות האלה זה כבר מיפוי שלנו, של השרירים. ומה שאתם רואים פה, למשל, זה בפעולה של סגירת עיניים, אז אתם רואים שאצל כל ארבעת הנבדקים פה, רואים שיש הפעלה כאן, שזה מאוד מתבקש. מה שקצת הפתיע אותנו בהתחלה, זה הרבה הרבה שנים, ועוד לא היינו כל כך, לא הכרנו את הדברים האלה, שהם כולם גם, היה להם פעילות באף. אמרנו להם לעצום עיניים, ולכולם יש פעילות באף. אז מי שלא אומר... תנסו או עכשיו, או בזמנכם החופשי, לעצום חזק עיניים, ותראו מה קורה. קיבצת. אז מסתבר שזה מה שעושים, זה די ידוע,
לא נורא מפתיע. בפעולה של, כשאתה אומר לאנשים, תקבצו את האף, אז הנה, אז אתם רואים את אותו, את אותו מקור, הם באמת מקבצים את האף, אבל הם עושים עוד פעולות. ופה זה לא כל כך קונסיסטנטי, כל אחד יעשה דברים שונים. מה שאבל התרגיל הזה נתן לנו, זה כבר את האומץ שאנחנו מסוגלים ללכת אחורה. אנחנו באמת מסוגלים, למרות התמונה המאוד מאוד contaminated הזאת, עם המון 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 קרוסטוק, אנחנו כבר יכולים להתחיל לדבר בשמות של שרירים. לא בסיסמאות, לא ליפולר, לא אייברו, פושר, לא יודעת, אלא ממש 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 שמות של, אז למשל הדבר הזה, השריר הזה, יש פה שריר קטנצ'יק, ידוע, מוכר, הנה, זה השם שלו, לבטור לבי סופריוריס, אוקיי? והוא קונסיסטנטי, ויש לו מפה מאוד מאוד יפה. זה רזולוציה עדיין נמוכה. פה התחלנו קצת לעבוד על, על נושא של חיוך, אני אראה לכם את זה אולי מדוגמאות אחרות. בשלב הראשון גם, כמו שאמרתי לכם, בגלל האופי של הטכנולוגיה, אז אנחנו יכולים לעשות את המדידות האלה לא רק במעבדה. זאת אומרת, זה לא רק בסיטואציה שבן אדם יושב מול מחשב ואומרים לו תעשה ככה, תעשה ככה, או תסתכל על סרטים, אלא כעיקרון אנחנו יכולים לעשות את ההקלטה של הפעילות החשמלית, שבן אדם נמצא בסביבה טבעית. אז הסביבה הטבעית שבחרנו להדגים את זה, זה בעצם רספשיוניסט במרכז הננו של אוניברסיטת תל אביב, נועה, שמאוד מאוד עזרה לנו לאורך השנים בכל מיני הדגמות, במקרה מעל השולחן של נועה, מאחורה יש מצלמת אבטחה, נועה בן אדם מאוד מאוד חייכני ומאוד מאוד נינוח, 7 בבוקר, שמו עליה בעצם את האלקטרודות, והמשיכה לעבוד, לא מנע ממנה לעבוד, ומה שזימן לנו הגורל זה איש מחירות, אנשים באו, אנשים הלכו, אבל באיזשהו שלב גם הגיע איש מחירות. למה איש מחירות זה דבר טוב? כי איש מחירות זה בן אדם שנוטה קצת לנדנד, ובאיזשהו שלב, אחד הדברים שרצינו להראות בהדגמה הזאת, זה את הסוג אינטראקציה ברמת הבעות הפנים של נוע. עכשיו, אם תלכו, אם זה מעניין אתכם, ותלכו ותסתכלו על המאמרים של אקמן, אז כמו שאמרתי, אקמן דיבר על המון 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 רבדים שונים של הבעות פנים, לא רק אותן הבעות פנים מקוריות, אלא כל מיני ניואנסים וסופר פוזיציות וכל מיני דברים. אחד הדברים שהוא דיבר עליו זה סוגים של חיוכים. לא רק חיוך אמיתי וחיוך מזויף, הם דיברו גם על משהו שנקרא mask smile, שזה בעצם חיוך שמשמש כמסכה. אתם רוצים להגיד בפנים משהו לא טוב, אתם רוצים להגיד לבן אדם, לא טוב לי, לך מפה. מה הפעולה שאתם אמורים לעשות כהבעת פנים? כשמשהו מסריח לא טוב, זה הבעת פנים הזאת. זה לסגור את האף. זה הבעה של contempt, אתם עושים ככה. מה שילדים עושים. אנשים מבוגרים לומדים לרסן. זה הפויה. אוקיי? אז הפויה הזה, לפי התיאוריה של אקמן, בן אדם מבוגר לא אמור לעשות את זה, לא ראוי מבחינה חברתית, אבל אתה לא יכול, אז מה שאתה עושה, אתה עושה את זה עם חיוך. וזה הם קראו mask smile, חיפשנו את זה, רצינו לראות את כל החיוכים, והנה, אז אתם יכולים לראות, יש פה את כל הסופר פוזיציות, יש גם את, את זה ככה, יש גם את זה ככה, דרך אגב, זה לא לרגע תומך או לא תומך בתיאוריות האלה, אבל זה רק הדגמות. כעיקרון עברנו אחרי זה כבר למערכת של 16 אלקטרודות, זו המערכת שאנחנו משתמשים בה היום, וזה אני באמצעות עוד פעם ה-ICA ודאטה מיותר ויותר נבדקים, אפשר לנו בעצם להגיע למיפוי של שרירי פנים ברמה לא רק של שרירים בודדים אלא גם של סיגמנטים של שרירים, כי שרירים לא תמיד עובדים כשריר, כמקשה אחת, הרבה פעמים הם עובדים כסיגמנטים של שריר, אז אנחנו גם את זה מסוגלים לראות.
מה שאתם בעצם יכולים לראות פה, אז זה למשל דוגמה אחת, זה סיגמנט אחד של, של שריר, אצל נבדקים שונים, אתם יכולים לראות כמה, כמה זה דומה. Okay? ועוד פעם, זה לא, זה לא מפת חום של הפעולה של השריר, זאת אומרת, של הפעולה החשמלית שאנחנו מקליטים, זה ה, בעצם הזיהוי של השריר מהרבה מאוד הפעלות. יש פה הרבה מאוד מניפולציה מתמטית, עד שאנחנו מגיעים לדבר הזה. ואחר כך באמצעות מנתח אף אוזן גרון, מאיכילוב, פרופסור יעל גור, אנחנו יכולנו באמת לקחת את הבילדינג בלוקס האלה, שאנחנו מזהים אותם, מההקלטה החשמלית והמניפולציות המתמטיות, בסופו של דבר לדבר במושגים של שרירים, לא האקשן יוניטס, אלא שרירים. ואז חזרנו לשאלה המקורית. השאלה המקורית היא, האם עכשיו עם הכלי, עם הכלי הזה, כשאנחנו מסתכלים על איך אנשים מביעים הבעות פנים, ספציפית חיוכים, האם אנחנו יכולים לזהות באמת משהו קונסיסטנטי, אוקיי? או שבעצם כל בן אדם יש לו מנעד של הבעות פנים, של הפעלות שרירים. ואחד הדברים ש... זאת אומרת, אנחנו התחלנו ממקום מאוד לא ביקורתי, זאת אומרת, אנחנו התחלנו ממקום שזו התיאוריה, בוא ניתן לזה סימוכין מהצד של השרירים, כי אף אחד לא יכול היה למדוד את זה עד עכשיו. אבל תוך כדי עבודה, אחד הדברים שראינו, וזה מה שאתם רואים כאן, פה זה ארבעה נבדקים שונים, שאנחנו מסתכלים על איזה שרירים הם מפעילים, כשהם מסתכלים על, הם עושים חיוכים מעולצים, כשהם עושים חיוכים, כשהם מסתכלים על משהו מצחיק, אז אם אתם מסתכלים למשל על פאני, פאני זה אומר שבן אדם, זה השרירים שהנבדק או הנבדקת הזו, הפעילו בזמן שהם הסתכלו על משהו מצחיק. ואתם יכולים לראות שזה לא בדיוק אותו דבר. זאת אומרת, יש שם איזשהו, יש שם איזשהו משחק, זאת אומרת, אפילו, אפילו ברמה הזאת. מה הערכים שאתם מתמודדים פה, אותם שאתם לא מדברים איתם במתחים של מתח? אז מה המודדים? המדידה המקורית זה מדידה של מתח. מהמתח אנחנו בעצם מסתכלים על האם השריר פעל או לא פעל. זה בעצם איזה, לקבוע איזשהו סף ולראות בפעולה מסוימת, אתה עושה סגמנטציה של כל הפעלה, ובאותה הפעלה, האם שריר מסוים פעל או לא פעל. ובאקומולציה פה, זה בעצם סטטיסטיקה על כל הפעולות מקבוצה מסוימת. כי יש לך כל מיני סוגים של חיוכים, אתה יכול לחייך כשאתה רואה מישהו אחר מחייך, זה נקרא מימיקרי, אתה יכול לחייך כשאתה רואה משהו מצחיק, שזה לא בהכרח אותו דבר, זאת אומרת, כשאתה מחייך מתוך הזדהות עם מישהו שמחייך אליך, זה לא בהכרח, מבחינה פסיכולוגית, זה לא בהכרח אותו סוג של חיוך כשאתה רואה and that segment של slapsticks. אז מבחינה פסיכולוגית זה מאוד חשוב איזה סוג של מה הקונטקסט. ואחד הדברים שבעצם ראינו, ופה זה כבר אקומולציה של הרבה נבדקים, זה לא המון נבדקים, אבל זה 13 נבדקים, כשהם מסתכלים גם כן על סוגים שונים של הפעלות, זה שבעצם יש מנעד שלהם, זאת אומרת, אין מפה, אלא יש מין סטטיסטיקה כזאת. וזה די הציק לנו, כי זה לא בדיוק תואם את, את התיאוריה הבסיסית, וכשהתחלנו באמת לחפש, אז ראינו שגם באמת, בעולמות תוכן, בהרבה מאוד, לא בהרבה, אבל באנשים שעוסקים בתחום הזה, גם מעולמות התוכן של ה-computer vision, גם שמה כבר מזהים את הבעיות האלה, ויש לא מעט עבודות עם הרבה ספקות בעצם על השאלות האלה, זאת אומרת, גם השאלה הבסיסית, האם יש דבר כזה דושנסמה, שאנחנו הולכים 150 שנה אחורה, אז לא, זה לא obvious שיש בכלל דבר כזה שנקרא דושנסמה של חיוך אמיתי וחיוך מזויף. יש הבדל בין חיוך שכן מפעילים את העיניים ללא מפעילים את העיניים, אבל זה לא בהכרח בעל משמעות מבחינת רגשות, ובאופן כללי, דושן סמייל זה רק קצה הקרחון, כי זו דוגמה אחת מסוימת, אבל באמת יש הרבה מאוד רבדים לעולם הזה. ואחד הדברים האחרונים שאני צריכה לסיים, זה בעצם לקחנו את התוצאות האלה, לקחנו את העבודה הזאת,
ולקחנו כלי קונבנציונלי בעולם של computer vision, זה כלי חינמי שנקרא open face, שמבוסס על ה-action units, ובעצם שאלנו את השאלה, איך אנחנו יכולים עכשיו לבדוק אותו, כי אנחנו סוף סוף יש לנו כלי שמאפשר לבדוק את זה. מה שעשינו זה בעצם היה לקחת את אותם סרטים שאנחנו עכשיו מסתכלים על האנשים שאנחנו מדדנו, לעשות את האנליזה על בסיס הבעות פנים שלהם ולהשוות בין האנליזה של השרירים לאנליזה של ה... אז בלי להלאות אתכם בפרטים, בעצם התוצאות זה מה שאתם רואים כאן, זה אנחנו ניסינו לראות האם הבעות הפנים הן קונסיסטנטיות בדרך שבה אנחנו יכולים לבנות את... הרי זה בעצם שתי שפות, אם האקשן יוניטס והשרירים הם אולי לא אחד לאחד, אבל סופר פוזיציה אחד של השני, אז אנחנו יכולים מכל מערכת לבנות את המערכת השנייה בצורה שתהיה קונסיסטנטית בין נבדקים, ובאותו נבדק בפרקי זמן שונים. ומה שאנחנו בעצם הראינו זה שזה לא מה שקורה. ועוד פעם, זה לא מפתיע, כי אנשים, כל מי שמבין את הרקע ל-Action Unit, יודעים את זה בעולם של ה-Computer Vision, כשמסתכלים על האלגוריתמים, היום שאנשים מפתחים בעולם הזה, הם מודעים לבעיות האלה, הם מנסים להתמודד איתם, אבל אני לא מאמינה שמבחינה מתודולוגית יש באמת דרך להתמודד עם זה. אז הזכרתי את הנושא של הדושן סמיילס, כי עיקרון הבסיס לעבודה הוא הצד הטכנולוגי, זאת אומרת זה ככה מה שאני לקחתי מהדוקטורט שלי, זה היה הדבר הראשון שהמנחה שלי לדוקטורט לימד אותי, זה אם אתה מתחילה עם טכנולוגיה חדשה, זה שם אותך באיזשהו מקום שמאפשר לך לראות דברים שאחרים לא רואים. זה לפחות השיטת עבודה שלי, לפתח את הכלים, לפתח את הטכנולוגיה, ואחר כך עם חלק מהדברים, כל מה שראיתי לכם זה דברים שעשינו כמעט לבד, היום הרבה דברים אנחנו עושים כמובן בשיתופי פעולה עם פסיכולוגים ונוירולוגים ומומחי שינה ושלל אנשים מכלל עולמות תוכן, אנחנו גם לא כימאים, גם לא אנשי חומרים, אז בכל הדברים שאנחנו עושים בעולמות תוכן האלה אז גם משתפים פעולה, וכמו שאתם יודעים כל מצגת טובה נגמרת ותודה לסטודנטים שהם אלה שעושים את באמת עושים את העבודה, אז הייתה עבודת דוקטורט של לילך אינזלברג, והיא הייתה מאוד מאוד דומיננטית, זה היה הסוף של הדוקטורט של עוד לילך, והיו פה עוד אנשים, וכמו כל פרויקט טוב, הוא בכלל התחיל ממשהו אחר לחלוטין, ולשם הוא התגלגל. מה שאתה יכולה לומר לו על החיוכים שלהם. נכון. נכון. זה החיוך שלי נראה מאוד מאוד מאולץ, כי אני זוכרת שהייתי, נורא נורא הייתי צריכה לרוץ למקום אחר, ואתי... זהו, אז תודה רבה. יש הזן שהיא עובדת איתם, אני לא זוכרת בדיוק מה זה, שהיא מתה עליהם. הם נורא חכמים, ולהם יש הבעות פנים, זה די נדיר. אז בדרך כלל זה לא קיים, אבל ההיפותזה שלה הייתה שיש להם הבעות פנים, היא ניסתה, הם לא פרסמו עד היום, אני לא יודעת, זה היה ניסיונות די קשוחים. זה קופות שהמטרה הייתה לראות הפתעה. בעצם אימנו אותם, איפה טוענת שיש להם הבעות פנים, כעיקרון יש את הדאטה, נעשתה עבודה ולא לגבי ילדים,
זה נורא, נורא קשה, אני לא יודעת, אני לא התשובה המדעית לזה, מתי, תראה, חיוכים מתחילים מגיל מאוד מאוד צעיר, של שבועות. מה? תורבכי בילדים, כן. זהו, עכשיו, כעס וכל ה... תראה, כל הרזולוציה הזאת, בכלל, כל הטענה הזאת שיש, שיש דיסקרטיזציה של הרגשות, זה לא, בכלל לא ברור מאליו שזה בכלל, זה בכלל נכון. כן, רציתי לשאול שאלה קטנה ולהעיר הערה. את השאלה, אני חושב על השאלה הנית, כי ניסיתי לראות בכל ההרצאה להבין מה אתם עושים. בעצם, זאת עבודה הנדסית, הבנייה של הסנסור וכל המערכת הזה. זה מה שחשוב. אחרי זה, הקטע החישובי, אבל עושים את הסיבור הפרוטוקולים, אז זה קשה. מבחינת העבודה שלך. לא, בפועל, לא. זאת אומרת, בפועל מה שלוקח רוב הזמן, נגיד בפרויקט כזה, לפתח את המתודולוגיה הניסויית ואיך בכלל, נגיד, השקף הזה, זה היה שנה של עבודה. לא חושב על כמות העבודה, אלא מה את רוצה להשיג בעצם? זאת אומרת, נראה שהדבר שאתה הגיע בו אל המכשירים האלה שקורים בצורה מדויקת ומהם אפשר להסיק את זה. כן, אם אתה נדבר על הרגשות שלי סביב ה... לא, אז זה עוד פעם. האלקטרודות עצמן, כן, הן היו חדשניות לחלוטין, אבל זה חלק במובן מסוים שהוא... קשה, זאת אומרת, זה לא משהו שאתה יכול, אתה יודע, זה מין רגע, קטעים כאלה שאתה לא יכול לשבת בחדר ולחשוב, טוב, איך אני אפתור בעיה שעשרות שנים אף אחד לא פתר. זה משהו שקורה ככה, אתה פתאום connecting the dots וזה פתרת את הבעיה הזאת. אחר כך, איך ליישם את זה ולאיזה שאלות, זה הדברים שלוקחים, אני חושבת, נגיד, לבחור את הבעיה של הפנים, לזהות בכלל את הבעיה של הפנים, אחר כך ליישם את זה לנושא של הפנים, בעיניי זה הרבה יותר מלהיב, אבל... אז ההערה זה... שלי בעצם היא... אני עובד על פרוזודיה, אני לא יודע אם את יודעת, בשנתיים האחרונות. מי שלא יודע, פרוזודיה זה המוזיקה של הדיבור. זאת אומרת, זה מה שעובר בינינו, אנחנו מדברים מלבד המילים עצמם. הרגישים, אני יכול להגיד... אני דופק בדלת, אני יכול להגיד, אני דופק בדלת, אני דופק בדלת, כל אחד מביא רגש אחרי רגע. זה מאוד מאוד דומה לעניין של הבעות הפנים. שם אבל הבעיה היא אחרת לגמרי, אנחנו מקליטים בצורה מדויקת את גל הקול שאנחנו שנינו מדברים. להוציא מזה, אפילו ברמה של אמוג'י, להגיד, את אמרת את זה ביסוס, אני אמרתי את זה בפחד, אף אחד לא יודע. אפילו להבחין בין שאלה ללא שאלה, לא יודעים, למרות שאנשים אומרים, מה הבעיה? השאלה תמיד נגמרת בעלייה. מה פתאום, תיקחו טינג'ר או טינג'ר בני 14, וכל דבר שהם אומרים נגמר ככה? בכלל לא חשוב מה שהם אומרים. אז אפילו לזהות שאלות אפשר. ושם הבעיה החישובית היא מאוד מאוד מוכרת, ואפילו להחליט מהם האמוציות. אז הנקודה היא שזה גם הבעיות החישוביות והנדסיות, כן, לא הנדסיות, אבל גם הפסיכולוגיה, ה-ground truth. נכון. זה, לזהות את ה-ground truth, פה כשאתה אומר, אוקיי, איך אני יודע, בסופו של דבר, כל מה שאנחנו עשינו היה פה ספונטני. עכשיו, כשאתה מנסה להשוות את זה ל-ground truth, שבן אדם יגיד לך מה הוא באמת הרגיש, אין. אז במובן הזה, אני חושב ששני הפרויקטים, אצלנו זה קצת יותר צנוע, זה במה בין השלמה. יש להם לדעתי את אותה מטרה. נכון. אני רוצה להקליט אנשים ושאני יודע אם הם שמחים, עצובים, או מופתעים, או מהססים, ואת רוצה איכשהו להסתכל על הפנים שלהם, או לחוש את הפנים שלהם. נכון. לדעת אם באמת הם מחייכים או צוחקים. נכון. עכשיו, יש, נגיד, שיתוף פעולה שיש לנו... רוצים לדבר, בקיצור. שיתוף פעולה שיש לנו עם ירה ישורון, שאולי אתה מכיר, היא בפסיכולוגיה בתל אביב, והם מנסים עכשיו לעשות את זה עם שני אנשים שיושבים אחד מול השני. בו זמני. זאת אומרת, אנחנו עשינו את זה, בן אדם יושב ומסתכל על, נגיד, הקלטה, אבל כשאתה יושב ומסתכל על איך שני אנשים, האם הם מסוגלים לזהות
את הניואנסים בהפעות פנים, אם הם משפיעים אחד על השני. גם בהקשר של הדברים שאמרת, אז אחד הדברים שמאוד מאוד ברורים, נגיד בעולם של הפסיכולוגיה, זה שבהקשר של הבעות פנים, זה שגם יש אנשים מושפעים, בני נוער מושפעים מסרטים, ממוזיקה, אז אנשים, נגיד בעניין של הבעות פנים, הם מושפעים מאיך מסרטים, אז אם הם רואים סרטים אמריקאים, שבהם יש הבעות פנים בדרך כלל די מוגזמות ומאוד כל מיני גלגולי עיניים וכל מיני דברים כאלה, אז אנשים מתחילים, אתה רואה, בני נוער מתחילים פתאום להשתמש במין שפה, כל מיני שפות חדשות שאתה לא בהכרח קשורות או מוכרות. ‫עד בהקשר של הדבר האחרון שאמר, ‫לא מהתחום, אבל מהסתכלות על הבת שלי ‫שבת שנתיים וחצי, ‫יש דברים שהם אינסטינקטיביים, ‫כמו שאמרת, חיוך בכמה שבועות, ‫ויש דברים שיותר מלמדים, ‫כמו נגיד חיוך מזויף שהתחילו עליהם, ‫סתכלות. ‫וכמו שאמרת, ‫אני מאוד מסתכלים לדברים כאלה, ‫אתם צריכים לראות איפה, ‫אבל קיימים בכלל הבדלים ‫בזיהוי של הפעולות האלה, ‫זאת אומרת, אני... ‫שאר שאולי אינסטינקטיבית ‫דומה יותר מכל האנשים ‫וכולה נלמדת שונה בין האנשים שלנו? ‫אז אני אגיד, קודם כל, ‫התשובה, ואחר כך ספציפית ‫לגבי מה שאנחנו עשינו. ‫כעיקרון, נושא כזה, ‫שאלה כזאת, זה כבר עמוק, עמוק, עמוק ‫בתחום שהוא כבר לא תחום שלנו. ‫אנחנו בסופו של דבר, ‫זה ההנדסה, זאת אומרת, ‫העניין שלנו זה היה בהנדסה, ואתה כבר, באיזשהו שלב אתה צריך להגיד, אוקיי, זה כבר פסיכולוגיה, בוא נעביר את זה לפסיכולוגים, גם, דרך אגב, גם משיקולים מאוד מאוד פרגמטיים של פרסום וכל מיני דברים כאלה, יש שלב שבו אתה אומר, בוא, וזה מה שאנחנו בגדול עושים היום. כשהיינו עוד נאיבים, אז אם אתה תסתכל כאן על הסוג של הטריגרים, אז אתה רואה שיש שם קומנד, זה ה-C הזה, שאתה אומר לבן אדם, תחייך. יש שם funny, F, שזה funny, ויש שם M, שזה מימיקרי. וכי בספרות ידוע שאמור להיות הבדל. המימיקרי אמור לייצר חיוך ספונטני, ג'נואן, הקומנד אמור ל... וכמו שאמרתי, זה לא עובד. אז... אבל זה לא... אנחנו לא יכולים כבר להיכנס למקומות האלה היום. שותפים שלנו, יש כמה קבוצות, הן בדרך כלל באות מהעולם של הפסיכולוגיה, וזה העניין שלהם. הדומיננטיות של התיאוריה של אקמן היא מאוד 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 משמעותית, למרות שיש המון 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 ביקורת. אז, אבל זה לא תהיה העבודה שלנו. נעשה להיות ממוקדים כאן, אנחנו כבר בסוף הדיון. נורא מעניין, אבל... האם המכשיר שלכם יכול לעזור לדעת מה קורה כשאני מנסה לעשות פוקר פייס או להימנע מלצחוק או להימנע מלבכות אבל לא מצליח? כאילו יש איזה מלחמה בין שרירים או זה קשור למסר מהמוח או מה קורה גם? כן, אני אענה ממש בקצרה, פרסמנו ממש לא מזמן בפסיכולוגיה על, בעצם זה היה ממינהל עסקים, על... כן, על deception. אז אני הזכרתי את זה בשתי מילים, יש מה שנקרא leaked expressions או micro expressions, זה שבריר של שנייה, 0.3 שנייה. זה לא תחרות בין שרירים, זה מין טוויץ' קטן, ממש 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 מהיר, שבקושי אפשר לראות אותו ורואים את זה. ורואים את זה, אנחנו בעצם נדהמנו לגלות שזו הפעם הראשונה שמדדנו את זה ברמה של שרירים, כי לפני זה... בעצם לא היה מדידה של שרירים של זה, אבל אנשים חקרו את זה כבר הרבה שנים. זה בהכרח מופיע בפנים עצמם? זה יכול להופיע רק בשריר ולא לקבל ביטויים בפנים? זה ביטוי זעום בפנים. זה, אם אתה מסתכל ברמה של פיקסלים, אתה צריך ממש רזולוציה סופר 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 גבוהה, זו תשובה ארוכה. זה לא נכעיס את משה. אלי, שתי שאלות קצרות. הדברים שאני ראיתי פה זה 13 אנשים, זה לא מספרים דרמטיים. ניסיתם לשמות את זה כנגד רשתות נוירוניות?
תלוי באיזה הקשר. אז אנחנו עכשיו התחלנו לעבוד עם רשתות נוירונים, פחות בהקשר של הפנים, כי בהקשר של הפנים, עוד פעם, אין לנו ground truth. אין לנו איך לאמן את הרשת. וזה קצת, כאילו, לאמן אותה כנגד מה? מה... לא, אז זהו, אז אם הדברים היו פשוטים, אז אתה היית רואה שהפעלת שרירים בסיטואציה, למשל של מימיקרי, הייתה אמורה להיות שונה מהפעלת שרירים של קומנד, אבל אתה לא רואה את זה. אני מניח שזו שאלה של גודל אקספרשן שאנחנו מסתכלים. אבל גודל, חיוך יכול להיות משלושה סביבים, אבל אם אנחנו... כן, אין בעיה, וזה מה שעושים, זאת אומרת, אין שום בעיה לקחת דאטה מהסוג הזה ולאמן את הרשת, לאמן רשת. הבעיה היא זה שמלכתחילה חסר לך פה ground truth. בסדר? תודה. אוקיי.